פנינו לפסגות כדי שעשו לנו את השיפוצים בבית. תוך כדי השיחה איתם נוצר קשר כמו משפחה, ואנחנו מאוד מרוצים מההתייחסות, מהאמינות, משיתוף הפעולה, ואנחנו מקווים שבסיום העבודה, אחרי שתהיינה התוצאות, יצלמו ויראו את זה לבאים אחרינו. פסגות זו משפחה עם אמינות, עם איכות ורמה גבוהה. המלצה שלי. חיפשנו הרבה זמן בעלי מקצוע רציניים שיוכלו לעשות לנו את האבן בבית הזה, ואנחנו מכירים עבודות, אבל עבודה כמו פסגות לא הייתה מעולם. אמינות, שירות, זריזות, טיפול בכל בעיה, ואנחנו ממש מרוצים. אתם רואים את התוצאות מול העיניים שלכם. חברה אמינה, עומדת בזמנים, וזה אחד הדברים החשובים ביותר בשיפוצים, בבנייה וכן הלאה. עבדו אצלי הרבה בעלי מקצוע. אמינות, מקצועיות ועמידה בזמנים מצאתי בפסגות. אני ממליץ בחום. פנינו לפסגות כדי שעשו לנו את השיפוצים בבית. תוך כדי השיחה איתם נוצר קשר כמו משפחה, ואנחנו מאוד מרוצים מההתייחסות, מהאמינות, משיתוף הפעולה, ואנחנו מקווים שבסיום העבודה, אחרי שתהיינה התוצאות, יצלמו ויראו את זה לבאים אחרינו. פסגות זו משפחה עם אמינות, עם איכות ורמה גבוהה. המלצה שלי. חיפשנו הרבה זמן בעלי מקצוע רציניים שיוכלו לעשות לנו את האבן בבית הזה, ואנחנו מכירים עבודות, אבל עבודה כמו פסגות לא הייתה מעולם. אמינות, שירות, זריזות, טיפול בכל בעיה, ואנחנו ממש מרוצים. אתם רואים את התוצאות מול העיניים שלכם. חברה אמינה, עומדת בזמנים, וזה אחד הדברים החשובים ביותר בשיפוצים, בבנייה וכן הלאה. עבדו אצלי הרבה בעלי מקצוע. אמינות, מקצועיות ועמידה בזמנים מצאתי בפסגות. אני ממליץ בחום. פנינו לפסגות כדי שעשו לנו את השיפוצים בבית. תוך כדי השיחה איתם נוצר קשר כמו משפחה, ואנחנו מאוד מרוצים מההתייחסות, מהאמינות, משיתוף הפעולה, ואנחנו מקווים שבסיום העבודה, אחרי שתהיינה התוצאות, יצלמו ויראו את זה לבאים אחרינו. פסגות זו משפחה עם אמינות, עם איכות ורמה גבוהה. המלצה שלי. חיפשנו הרבה זמן בעלי מקצוע רציניים שיוכלו לעשות לנו את האבן בבית הזה, ואנחנו מכירים עבודות, אבל עבודה כמו פסגות לא הייתה מעולם. אמינות, שירות, זריזות, טיפול בכל בעיה, ואנחנו ממש מרוצים. אתם רואים את התוצאות מול העיניים שלכם. חברה אמינה, עומדת בזמנים, וזה אחד הדברים החשובים ביותר בשיפוצים, בבנייה וכן הלאה. עבדו אצלי הרבה בעלי מקצוע. אמינות, מקצועיות ועמידה בזמנים מצאתי בפסגות. אני ממליץ בחום. פנינו לפסגות כדי שעשו לנו את השיפוצים בבית. תוך כדי השיחה איתם נוצר קשר כמו משפחה, ואנחנו מאוד מרוצים מההתייחסות, מהאמינות, משיתוף הפעולה, ואנחנו מקווים שבסיום העבודה, אחרי שתהיינה התוצאות, יצלמו ויראו את זה לבאים אחרינו. פסגות זו משפחה עם אמינות, עם איכות ורמה גבוהה. המלצה שלי. חיפשנו הרבה זמן בעלי מקצוע רציניים שיוכלו לעשות לנו את האבן בבית הזה, ואנחנו מכירים עבודות, אבל עבודה כמו פסגות לא הייתה מעולם. אמינות, שירות, זריזות, טיפול בכל בעיה, ואנחנו ממש מרוצים. אתם רואים את התוצאות מול העיניים שלכם. חברה אמינה, עומדת בזמנים, וזה אחד הדברים החשובים ביותר בשיפוצים, בבנייה וכן הלאה. עבדו אצלי הרבה בעלי מקצוע. אמינות, מקצועיות ועמידה בזמנים מצאתי בפסגות. אני ממליץ בחום.
פנינו לפסגות כדי שעשו לנו את השיפוצים בבית. תוך כדי השיחה איתם נוצר קשר כמו משפחה, ואנחנו מאוד מרוצים מההתייחסות, מהאמינות, משיתוף הפעולה, ואנחנו מקווים שבסיום העבודה, אחרי שתהיינה התוצאות, יצלמו ויראו את זה לבאים אחרינו. פסגות זו משפחה עם אמינות, עם איכות ורמה גבוהה. המלצה שלי. חיפשנו הרבה זמן בעלי מקצוע רציניים שיוכלו לעשות לנו את האבן בבית הזה, ואנחנו מכירים עבודות, אבל עבודה כמו פסגות לא הייתה מעולם. אמינות, שירות, זריזות, טיפול בכל בעיה, ואנחנו ממש מרוצים. אתם רואים את התוצאות מול העיניים שלכם. חברה אמינה, עומדת בזמנים, וזה אחד הדברים החשובים ביותר בשיפוצים, בבנייה וכן הלאה. עבדו אצלי הרבה בעלי מקצוע. אמינות, מקצועיות ועמידה בזמנים מצאתי בפסגות. אני ממליץ בחום. פנינו לפסגות כדי שעשו לנו את השיפוצים בבית. תוך כדי השיחה איתם נוצר קשר כמו משפחה, ואנחנו מאוד מרוצים מההתייחסות, מהאמינות, משיתוף הפעולה, ואנחנו מקווים שבסיום העבודה, אחרי שתהיינה התוצאות, יצלמו ויראו את זה לבאים אחרינו. פסגות זו משפחה עם אמינות, עם איכות ורמה גבוהה. המלצה שלי. חיפשנו הרבה זמן בעלי מקצוע רציניים שיוכלו לעשות לנו את האבן בבית הזה, ואנחנו מכירים עבודות, אבל עבודה כמו פסגות לא הייתה מעולם. אמינות, שירות, זריזות, טיפול בכל בעיה, ואנחנו ממש מרוצים. אתם רואים את התוצאות מול העיניים שלכם. חברה אמינה, עומדת בזמנים, וזה אחד הדברים החשובים ביותר בשיפוצים, בבנייה וכן הלאה. עבדו אצלי הרבה בעלי מקצוע. אמינות, מקצועיות ועמידה בזמנים מצאתי בפסגות. אני ממליץ בחום. פנינו לפסגות כדי שעשו לנו את השיפוצים בבית. תוך כדי השיחה איתם נוצר קשר כמו משפחה, ואנחנו מאוד מרוצים מההתייחסות, מהאמינות, משיתוף הפעולה, ואנחנו מקווים שבסיום העבודה, אחרי שתהיינה התוצאות, יצלמו ויראו את זה לבאים אחרינו. פסגות זו משפחה עם אמינות, עם איכות ורמה גבוהה. המלצה שלי. חיפשנו הרבה זמן בעלי מקצוע רציניים שיוכלו לעשות לנו את האבן בבית הזה, ואנחנו מכירים עבודות, אבל עבודה כמו פסגות לא הייתה מעולם. אמינות, שירות, זריזות, טיפול בכל בעיה, ואנחנו ממש מרוצים. אתם רואים את התוצאות מול העיניים שלכם. חברה אמינה, עומדת בזמנים, וזה אחד הדברים החשובים ביותר בשיפוצים, בבנייה וכן הלאה. עבדו אצלי הרבה בעלי מקצוע. אמינות, מקצועיות ועמידה בזמנים מצאתי בפסגות. אני ממליץ בחום. פנינו לפסגות כדי שעשו לנו את השיפוצים בבית. תוך כדי השיחה איתם נוצר קשר כמו משפחה, ואנחנו מאוד מרוצים מההתייחסות, מהאמינות, משיתוף הפעולה, ואנחנו מקווים שבסיום העבודה, אחרי שתהיינה התוצאות, יצלמו ויראו את זה לבאים אחרינו. פסגות זו משפחה עם אמינות, עם איכות